חדש באפליקציית אסותא דוק. מהיום, גם נתוני המטופלים שלכם הופכים להיות חלק מהאפליקציה. לחצו על אסותא דוקטורס כדי לראות את רשימת המטופלים שלכם. תחת המטופלים שלי תוכלו למצוא את כל מה שאתם צריכים לדעת, גם על המאושפזים וגם על המשוחררים. תוכלו לחפש מטופל לפי השם או מספר תעודת הזהות. ברגע שהגעתם למסך המטופל, תוכלו לצפות בנתונים הקליניים שלו, הכוללים בדיקות מעבדה, מדדים, תרופות, מעקב רפואי, דיווח סיעודי ומסמכים כמו פתולוגיה, דימות, סיכומי ייעוץ ועוד. מה עוד חדש? ניתן לכתוב הודעה לאחות, סיכום ייעוץ וסיכום רופא. הכל עובר לתיק הקליני ואף יכול לעבור לאזור האישי של המטופל. אתם גם מחליטים אם לקבל התראות מתפרצות על המטופלים שלכם, מדדים, תוצאות מעבדה, מסמכים חדשים ועוד. איך מורידים את האפליקציה? ייכנסו לחנות האפליקציות, חפשו את אסותא דוק, ואנחנו כאן בשבילכם. לכל שאלה או בעיה, מוקד השירות לרופא זמין עבורכם. אסותא, סטנדרט של בריאות.